השם, עברנו שבוע שבו הוכח כמה אנחנו אוהבים את מדינת ישראל, כמה אנחנו אוהבים את צבא הגנה לישראל, והוכח שכל מה שרצו להעליל עלינו אינו נכון, אינו אמיתי, כי באמת אנחנו אוהבים את המדינה, אוהבים את הצבא, אוהבים את השירות של המדינה, וזה החינוך שאליו אנחנו מחנכים לאורך כל 27 שנותינו, ואשרינו שהאמת יצא אל הפועל במהלך השבוע האחרון. מתוך זה נגיע לתוך הפרשה הכל כך מיוחדת שלנו, שהיא גם כל כך מתאימה לאירועי השבוע האחרון. הפרשה העמוסה ביותר במצוות, מכל המצוות שבתורה, למעלה מ-70 מצוות שעוסקות בכל תחומי החיים, בהשבת אבדה, ובמעקה, ובציצית, ובמחיית עמלק. המון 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 מצוות שחורזות את כל הפרשה שלנו, שמירת הלשון, הישמר בנגע הצרעת. ואנחנו צריכים להבין מה הן אומרות, מה זה אומר שיש לנו כל כך הרבה מצוות. חז"ל אומרים, מצא הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות. ריבונו של עולם נותן לנו הרבה מאוד אתגרים בהרבה מאוד תחומי חיים, והוא קורא לנו לפעול בכל תחומי החיים מתוך תורה, מתוך קודש, מתוך חיבור לבית המדרש, אם זה בצבא, אם זה במדינה, אם זה במערכות החיים, בכל מערכה ומערכה לפעול על פי דבר השם. הוא אוהב אותנו, הוא מזכה אותנו, לכן הוא מרבה לנו אתגרים, מרבה לנו משימות, כדי שנהיה כל הזמן שייכים אליו וקרובים אליו. מתוך כך ננסה להיכנס למצוות המיוחדות שהתחילו להופיע בפרשה הקודמת וממשיכים להופיע בפרשה הזאת. בפרשה הקודמת ראינו, כי תצא למלחמה על אויביך, וראית סוס ורכב עם רב ממך, לא תירא מהם, כי השם אלוקיך עמך. אנחנו יודעים שיש לנו את המצווה שלא לפחד במלחמה. אומר בעל ספר החינוך על המצווה המיוחדת הזאת, משורשי המצווה, שיש לכל אחד מישראל אסום בה השם יתברך מבטחו, ולא יירא על גופו במקום שיוכל לתת כבוד להשם ברוך הוא ולעמו. יש לנו 19 מבוגרי המכינה שנפלו במערכות ישראל השונות ובפיגוע, שכולם עמד בראש מעייניהם, אני לא מפחד עכשיו במלחמה, אלא אני הולך ומסתער עד הסוף למען כבוד השם, למען כבוד האומה. זה המשימה שהתחילה כבר בפרשה הקודמת. היא ממשיכה בפרשה שלנו, כי תצא למלחמה על אויביך, וראית אשת יפת תואר, על הסיבוכים שיכולים להיות במלחמה, ואחר כך, כי תצא מחנה על אויביך ונשמרת מכל דבר רע. אנחנו לא מצווים להתנהג בצניעות רק כשנמצאים במקומות ציבוריים, גם כשנמצאים במלחמה, גם כשנמצאים בשדה הקרב, גם כשנמצאים במקומות שהם במקומות החיים. אנחנו מצווים להתנהג בצניעות, להתנהג בעדינות, להתנהג באורך רוח, להתנהג בסבלנות, להתנהג בצורה ישרה וטובה. גם בסוף הפרשה הקודמת ראינו את זה. כשאנחנו באים להילחם על עיר, אנחנו לא קורטים את העצים. כשאנחנו באים להילחם על עיר, קודם כל אנחנו קוראים אליה לשלום. ובסוף הפרשה מתברר המהות של המלחמות שלנו. אנחנו נלחמים נגד הרוע העולמי, נגד המלכיות שקיימת בעולם. כשיש רוע בעולם, אנחנו לא מסוגלים לשתוק. אנחנו לא יוצאים למלחמות סתם. אנחנו לא נלחמים כי בא לנו וכי מתחשק לנו. אנחנו נלחמים כי יש רוע בעולם, יש רצונות להרע בעולם, וכנגדם אנחנו לא יכולים לשתוק. יש אומות העולם שלא מתחברות לעם ישראל, שזה קשור, כתוב גם בפרשת שבוע שלנו, יען אשר לא קידמו אתכם בלחם ובמים. אנחנו רוצים להיטיב לעולם. כל פעם שיש משימה עולמית, שיש צורך עכשיו בברזיל, צריך להסיע משלחת, אנחנו נוסעים. כשבטורקיה צריך משלחת, אנחנו נוסעים. אנחנו רוצים להיטיב בעולם. אבל לצערנו יש כאלה שרוצים לעשות רע, וכנגדם אנחנו נלחמים, אבל גם בזמן המלחמה אנחנו שומרים על המוסריות, שומרים על הדרך ארץ, שומרים על המידות, ושומרים על הטוב הגדול שקיים בתוכנו. אלו תלמידינו, אלו בוגרינו, לזה אנחנו מחנכים, עם זה אנחנו מתהלכים כבר כל כך הרבה שנים, ולזה נמשיך לחנך לטובת מדינת ישראל, לטובת עם ישראל, לטובת ארץ ישראל, והכל מתוך תורת ישראל. יהיה שבת שלום וברכה.